חברי היקרים וחברותיי, אנחנו קוראים לזה היערכות לרמדאן, כי ככה כנראה נוח לנו להגדיר את זה. אבל אני מקבל גם את ההערה שקיבלתי שם מהספסל האחורי, וגם מחבר הכנסת יוסף עטאונה. לא, לא, אנחנו לא מסמנים את הרמדאן כמשהו שמייצר אלימות. אנחנו בשביל זה פירטתי את כל מה שקורה בחודשיים הקרובים. ובחודשיים האלה הפוטנציאל כולו הוא כזה שמייצר אווירה של נפיצות. ואת מספיק משוגע אחד כדי להדליק את כל האזור, לא צריך יותר מזה. וראינו את האירועים האלה קורים בעבר, גם ביום העצמאות, גם ביום הזיכרון, גם ביום השואה, גם במצעד הדגלים ביום ירושלים. לא חסרים לנו אירועים בתוך החודשיים הקרובים, ויכול להיות שההגדרה של אירועי הרמדאן לא נכונים, וצריך לקרוא לזה חודשי החגים, או כל אחד יבחר לעצמו איך שהוא רוצה, אבל אנחנו התמקדנו סביב העניין הזה, נכון, מלקחי שומר החומות, ולא בגלל שום דבר אחר. זה לא מוריד כאו זה את הצורך והמחויבות שלנו להיערך כמו שצריך לחודשיים הקרובים. יש פה עומס אמיתי של חגים קדושים שאני אני מאוד מקווה, יחד עם כולנו, שבאמת הם ייגמרו ויעברו בשקט ונחגוג ונשמח את החגים האלה. אבל אין לנו את הפריבילגיה הזאת. הפריבילגיה שלנו היא להיערך לתרחישים הקיצוניים ביותר. ואני חייב לומר לכם, אחרי מעט מאוד זמן פה, אבל עם לא מעט ניסיון בחיים החיצוניים, כאיש צבא, כחלק מהתקופה האחרונה כאיש משטרה, בחלק מהתקופה שלי כסגן יושב ראש איגוד ערים לכבאות בצפון, וכמי שחי את המערכות האלה, אני אומר לכם שהתכונה הגרועה ביותר שלנו היא שאנחנו מתכוננים למלחמה שהייתה, או לאירועים שהיו. ואנחנו ממוקדים עוד פעם בלוד וברמלה ובאקו, ואני לא בטוח שאנחנו שמים לב למקומות האחרים. אני לא סתם הזכרתי בהתחלה את הערים המוקפות, ולא סתם הכרתי את הצירים. תזכרו מה היה בשנת 2000, אירועי 2000, לכל מי שהספיק לשכוח. זה לא היה בערים, זה היה בצירים. אנחנו חייבים לקחת בחשבון את הפוטנציאל רוע שקיים בעיקר מסביבנו, ולצערי הרב גם בחלקנו, בתוכנו, ולהיערך לזה. אנחנו לא נסלח לעצמנו אם יקרו אירועים שבסופו של דבר נבוא ונאמר, יכולנו למנוע אותם. בואו נערך למנוע אותם. כל אחד מהגופים, במיוחד לגוף המוביל, משטרת ישראל, המשרד לביטחון לאומי, לפתוח את הראש ולראות איפה יכול להיות שפספסנו. בנגב, בגליל, בכל מקומות החיכוך, במשהו שיוצא מתוך יהודה ושומרון ומדליק אותנו, האסירים בבתי הכלא, לכל אחד מאלה יש פוטנציאל אדיר. בואו נערך לזה. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו לחזור לחוויות שומר החומות או לכל דבר אחר שקרה במהלך השנתיים האחרונות בערינו, ברחובותינו. אנחנו לא יכולים לחזור על זה. בואו נאפשר גם לאוכלוסייה המוסלמית, גם לאוכלוסייה היהודית, גם לנוצרים במקרה הזה, כי יש פה גם את הפסחה, לחגוג את החגים האלה כמו שצריך ולגמור אותם בחיים. ולא פצועים ולא נפגעים ולא שום דבר. איך עושים את זה? בהרבה נוכחות, בהערכות ובחד משמעיות. איפה שמתחיל אירוע קטן, לפעול מיד כדי שהוא לא יגדל. זאת האחריות שלנו, זאת המחויבות שלנו. לכל הגורמים פה אני אומר דבר, אני לא רוצה להגיע למצב שאנחנו נפגשים אחרי האירועים ואנחנו עושים פה לקחים ומשהו דמוי ועדת חקירה. לא רוצה להגיע לזה בכלל. תמנעו את זה ממני. מה הדרך הטובה ביותר לעשות את זה? שיתוף פעולה ביניכם. שכחו רגע את המדים שכל אחד מכם לובש, תזכרו את המחויבות המשותפת של כולכם. כולכם, יחד איתנו, חברי הכנסת בכלל, יושב ראש הוועדה לביטחון לאומי בפרט, כולנו מחויבים לשתף פעולה כדי למנוע את האירועים, ואם כבר קרה משהו, לטפל בהם כמה שיותר מהר,
כדי להקטין את פוטנציאל הנזק והנפגעים. ועם האזרחים. זאת ועם האזרחים. זאת המשימה שלנו. בזה ניבחן בסופו של דבר. אתם חבורה אדירה של אנשים, מקצועיים, רציניים, אבל בסוף אנחנו מופלים על הדברים הקטנים שעליהם אני מבקש תיתנו דעת פעם נוספת. יש לנו עדיין כמה ימים עוד להיערך לכל האירועים הבאים, לחלקם אפילו יותר מכמה ימים. בואו נראה שאנחנו באמת מנצלים את הכוח. אני חוזר פעם נוספת למשטרה, למשרד לביטחון לאומי. צה"ל מעמיד כוח בכוננות. תנצלו אותו. זה חיילים אמנם, אבל הם יודעים לפעול, ובמקומות המסוימים הם יודעים לתת את המענה הנדרש. מד"א, אני אנסה לראות איך אני עוזר לכם עם ממוגני ירי, לא שיש לי בארסנל פתאום איזה משהו שאני יכול לתת לכם, אבל אני אנסה לבדוק את זה. אם צה"ל יכול לסייע בעניין הזה מתוך גופי הרפואה ואחרים, אז אני אשמח מאוד, לפחות לתקופה הזאת או לחלק מהתקופה הזאת, כדי שזה יקרה. משטרת ישראל, תחברו אליכם את איחוד הצלה. מד"א הוא הגוף הלאומי, אבל איחוד הצלה קיים בשטח, נמצא, אנחנו לא יכולים לוותר על זה. אני דרך אגב לפני 7 או 8 שנים צנחתי מסולם בגובה 1.40 מטר וריסקתי את שתי ידיי. הראשון שהגיע אליי היה איש של איחוד הצלה, לא שהוא עזר לי יותר מדי, הוא מיד הודיע לכל הגורמים שמפקד יחידת חילוץ גולן שבר את שתי הידיים, וזה בסדר, אבל הם גופים שמגיעים מהר מאוד לאירועים, אי אפשר להרשות לעצמנו לא לנצל אותם, תנצלו אותם בבקשה.